לעשות כבל מעריך לסוויש בתודעה שאתה צריך לעשות כדי להירגע. שהכבל המעריך הזה זה דרך להגיע לים. כשאתה יושב עכשיו במבנה ויש לך קיר, ואתה יכול לעשות את אותו הדבר מול הקיר. נכון. והתשובה היא, בגלל שכמו שאמרת, אם אנחנו נמצאים בסביבה מסוימת, אז מה שאנחנו קולטים מהסביבה, זה בעצם בדרך כלל גם מה שאנחנו... אתה הרדת את השאלה? אתה יכול להגיד את השאלה והקצרה? למה בן אדם שיכול להירגע בדרך קצרה יחפש להירגע בדרך ארוכה? אם אתה יודע שאם אתה יכול להסתכל על קיר, אתה יכול להירגע, איזה היגיון יכול להיות שבן אדם שיכול להסתכל על קיר ולהירגע, ילך עד לים בשביל להירגע? ליצור עצמו מטרה. נגיד שהוא רוצה להירגע, מה אתה נגיד לו? תסתכל על הקיר, תירגע. למה צריך להגיד לו סלם, תירגע? איזה היגיון יכול להיות שבן אדם שיכול להסתכל על קיר ולהירגע, שיגיד וואלה, בא לי להירגע, ניסע לים. תמשיך אתה, כן. זהו, ההיגיון הוא שאנחנו קיבלנו כבר הרבה אסוציאציות והרבה עצות בדרך כלל מאנשים. נהוג לומר שכשאתה מגיע לחוף ים, זה מרגיע. שהים זה מרגיע. אוקיי. וזה מה שמקובל, וזה מה שיושב בתת מודע, וזה הפעולה שבן אדם בדרך כלל עושה. עכשיו, אין... עד שהווידאו הזה שאנחנו עכשיו מדברים בו לא יתפשט לכמות מספיקה של... תנסה לעבוד בצורה עניינית. אוקיי. עכשיו, אם הייתה מודעות לאנשים, אם הם היו מספיק שונים פעמים, שאם הם מסתכלים על קיר, זה ירגיע אותם, ואם הם היו מקבלים את זה כאינפוט בסרטים, בכל מיני צורות, ודרך השירים, נניח יש בשיר הזה ששורה יושב מול הים ונרגע, כן? אז לאט לאט זה היה מחלחל למוח שגם להסתכל על קיר זה מרגיע. אבל מה אני שאלתי? אני שאלתי איזה היגיון יכול להיות שבנם שיכול... לא, אז כנראה לא הבנת את השאלה. אני לא שאלתי, אתה לא הבנת את השאלה. לא כנראה, למה את השאלה? אסביר אותה. אני לא שאלתי אם בן אדם יכול להירגע מהקיר, למה הוא נרגע רק מהים. זה לא השאלה. אמרתי, בוא נניח, כי אז אתה נתת תשובה, כי הוא פשוט לא התרגל להירגע מהקיר. הוא פשוט התרגל שנרגעים מהים ולא מהקיר, נכון? אני שאלתי שאלה אחרת. איזה היגיון יכול להיות שבן אדם שיכול להירגע מהקיר? אני מניח שיש מישהו ששמע את הוידאו, מבין אותו, והוא מבחינת יכול להסתכל על הקיר ולהירגע. איזה היגיון יכול להיות שלמרות שהוא יכול להירגע מהקיר, אם ירצה להירגע, הוא ייסע לים. אתה הבנת את השאלה? נניח שהוא באמת יכול להירגע מהקיר, לא שהוא עוד לא למד את זה, נגיד שהוא כבר למד את זה, ואם הוא רוצה להירגע, הוא יכול להסתכל על הקיר ולהירגע. איזה היגיון יכול להיות שהוא ירצה לנסוע לים בשביל להירגע? לצאת... אתה הבנת את ההבדל בין השאלות? כן. מה אתה הבנת שההבדל בין השאלה? זה ברגע שיש כבר מודעות שגם זה מרגיע וגם זה מרגיע, שזה לא מה ששאלת מקודם. לא, זה לא מה שאתה הבנת ששאלתי, ואני שאלתי זה מתחיל, רק לא הבנת שמה ששאלתי. אני יודע למה אני שאלתי, זו השאלה הראשונה. אז איזה היגיון יכול להיות שבן אדם שיכול ברמה הטכנית להירגע? אני לא הסברתי, צודק, אוקיי, איך אני מסביר? בן אדם שיכול להירגע מקיר, איזה היגיון יהיה? שהוא יגיד, אני נוסע עליה. אני אגיד לו, למה? אבל תסתכל על הקיר, תירגע. נניח שהוא באמת יכול להירגע מהקיר. אני אתן לך יותר דוגמה, בוא נחדד את השאלה עוד יותר. נניח שיש בן אדם שהוא לחוץ. אתה אומר לו, מה קורה איתך? הוא אומר לך, אני לחוץ, רוצה לנסוע עליה להירגע. אז אתה אומר לו, למה להירגע? לנסוע עליה? תסתכל על הקיר, תירגע. הוא אומר לך, נכון, אני יכול להסתכל על הקיר ולהירגע, אבל אני לא רוצה, אני רוצה להירגע בים, אני לא רוצה להירגע מול הקיר. למרות שהוא באמת יכול להירגע, אתה אומר לו, רגע, בים אתה תירגע, אתה אומר לך, אני נרגע אותו דבר. אומר לו, אז למה אתה נוסע על הים להירגע, אם אתה יכול להירגע מהקיר, איזה היגיון יכול להיות? מה אתה אומר, יש לך רעיון? שהוא לא רוצה באמת להירגע? לא, והוא נוסע על הים בשביל להירגע. מניח שהוא רוצה להירגע, הוא באמת נוסע על הים להירגע, אז למה שהוא... הוא רגוע מהקיר? הוא רגוע מהקיר, בן אדם שהוא יכול להירגע? כן. יש בן אדם, נגיד אתה עכשיו. נגיד שלך יש יכולת להסתכל על קיר ולהירגע, יש יכולת לנסוע על הים ולהירגע. אתה נגיד עכשיו לחוץ, איזה היגיון יכול להיות שאתה תגיד, וואלה, בא לי להירגע, ניסע על הים. למה? תסתכל על הקיר, תירגע. מה אתה חושב? מה אתה אומר? אתה יש לך רעיון? שיהיה לך בשביל מה להירגע. מה? שיהיה לך בשביל מה להירגע, אם תסתכל על הקיר כל הזמן. מה? אם תסתכל על הקיר כל הזמן, אז זה יותר רגוע, אז אתה תהיה כל הזמן רגוע, אבל אם תסע לים... אז?
בדרך, אתה יכול... מה? פחות להיות יותר לחוץ בדרך. אתה נגיד שאתה כבר לחוץ. אתה עכשיו רוצה להירגע. יש לך אופציה או להסתכל על הקיר ולהירגע, או לנסוע לנו ולהירגע. מה אתה מאמין? אתה תיקח איזה אופציה? אם אתה רעב ויש לך אוכל פה ואוכל בעוד 3 קילומטר, מה אתה תיקח? שניהם טובים באותו מידה, מה תיקח? יש פה, למה לנסוע 3 קילומטר, נכון? אבל 3 קילומטר אני יותר אהנה מהאוכל אחר כך, שאני אוכל אותי. לא, לא, בהנחה שאתה רוצה להירגע. לא בהנחה שאתה אומר, אני לא מספיק לחוץ. הבנת? אז אתה יכול להגיד, אתה הבנת מה אני מתכוון? בהנחה שאתה רוצה להירגע, לא בהנחה שאתה אומר, אני לא מספיק לחוץ, כי אני רוצה בדרך להיות עוד לחוץ. מה אתה אומר? לא, לא, רציתי להוסיף רק על השאלה, אם זו שאלה מקבילה. נגיד, אני בתחרות יאבקות, נגיד, אני יכול לנצח תוך דקה, ואני מעריך את זה 5 דקות, אותו דבר? זה נראה שאלה מקבילה, כן. אפשר להגיד שהיא מקבילה. מה התשובה? עכשיו אני אשאל את השאלה, אחת יש לך תשובה? עכשיו אני אשאל את השאלה אחרת, ותראו שכשאני אשאל את השאלה אחרת, התשובה תהיה יותר ברורה. בוא נשאל את השאלה אחרת. נגיד שיש בן אדם שאם הוא לחוץ, הוא יכול לשנות את החשיבה שלו ולא להיות לחוץ. איזה היגיון יש לומר שלבן אדם כזה כשהוא יהיה לחוץ, הוא ילך ויעשה פעולה כדי להירגע. אם אתה יכול לשנות את החשיבה כדי להיות רגוע, למה אתה יכול לעשות את הפעולה? אני אחדד את השאלה עוד יותר, ונגיד שיש בן אדם שאם נגיד רע לו, הוא יוכל במוח שלו לעשות משהו ולא יהיה לו רע. לדוגמה, נגיד הוא רעב, רע לו, הוא יכול לעשות משהו במוח ולא יהיה לו רע. אז למה הוא צריך ללכת לאכול? לא חבל ללכת לעבוד וזה וזה ולאכול? למה לך לאכול? שאל את המוח ותפתור את הבעיה. למה לך להתאמץ כל כך הרבה? או במילים אחרות, אם יש בן אדם שיכול להרגיש טוב בפנים, למה שהוא יתאמץ לשנות המציאות בחוץ? מה התשובה? כי אנשים חושבים שהדרך לפתרון זה... לא, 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 בהנחה שהוא באמת יכול, לא מה הוא חושב. לא, זה לא, לא, בהנחה שאתה באמת יכול, בהנחה שעכשיו, איזה היגיון יכול להיות שבן אדם שיכול להרגיש טוב מבפנים, יגיד לו, אני לא רוצה להרגיש טוב מבפנים, עזוב, אתה רוצה להרגיש טוב מבחוץ. אני רוצה לסבך וללכת וזה וזה, ושרגיש טוב מבחוץ, איזה היגיון יכול להיות בזה? נו, מה התשובה? התשובה פשוטה, מה התשובה? הוא רוצה לראות את המציאות איכשהי. מה זה אומר? הוא רוצה לראות את שתי הצדדים שלה, רגוע ולא רגוע, ולהיות שלם עם שניהם. ו? אם הוא ירגיע את עצמו בפנים? הוא יכול לעשות שהוא לא ירגיע, אם הוא מבין את שניהם... את מה זה את שניהם? נניח שלך יש אפשרות לשבת בבית ולקבל כסף. איזה היגיון שתגיד, אני מעדיף ללכת לעבוד לקבל את הכסף. איזה היגיון יכול להיות לבן אדם שיכול ללכת החוץ על העץ לקטוף כסף? שגיד עזוב, לא רוצה ללכת לחוץ לקנות כסף, רוצה ללכת למקום אחר, ללכת לעבוד ולקבל את הכסף. זה כשהכסף הוא לא המטרה. אז למה הוא רוצה כסף על המשכורת, על העבודה? שגיד, אני גם לא רוצה להגיד לו, הוא אומר, אני, המטרה שלי זה הכסף, אני רוצה להשיג את הכסף בדרך ארוכה. אז יש לו גם מטרות נוספות. איך שמה הן יכולות להיות? של אינטראקציה עם אנשים. לשחק משחק. שינוי מסגרת. או לדוגמה, לא, אבל בהנחה שבן אדם יכול למלא את כל הרצונות שלו בבפנים, איזה היגיון יכול להיות שהוא יחפש למלא זה בחוץ? בהנחה שהוא רוצה לשחק. לא רוצה, אם אני אמלא את הרצונות שלי בפנים, אז מה עשינו בזה? אני יכול למלא את הכל. למרות שמצד האמת, למרות, נכון, למרות שמצד האמת, למרות שמצד האמת, אתה מלא את הרצון בפנים, נכון, אז גם לא חסר לך, ואני גם לא צריך את המשחק. מה אני צריך את המשחק? מה חסר לי תחושה של משחק? אני אמלא גם את הרצון הזה, זה נכון. אבל אף על פי כן, יכול להיות שהוא רוצה למלא את הרצונות מבחוץ. עכשיו, פה להסביר את ההיגיון זה קצת קשה, כי זה כמו לשאול, מה הסיבה הראשונה? אם אין שום סיבה, למה שתהיה סיבה? אם הכל מושלם, למה שיהיה משהו? אבל לא ניכנס לשם. אני רוצה להביא היגיון אחר. למה בן אדם שיכול להירגע מקיר, ילך להירגע בים? התשובה פשוטה. כי קיר, יש סביבך הרבה. ים, אין סביבך הרבה. האם בן אדם שרוצה, נגיד שבן אדם יש לו יכולת להירגע מקיר, הוא יסתכל על הקיר וירגע, מה שיקרה, בשביל להירגע מהקיר, אתה צריך להעניש את הקיר, אתה צריך להתייחס אליו כאל שווה אליך, השתוות. אם הוא שווה אליי והוא רגוע, אולי גם אני ארגוע. תלמד מהקיר, תראה איך הוא רגוע, תלמד משולחן, תראה איך הוא רגוע.
אבל אם אדם יחשוב בצורה הזאת ודרך זה הוא יירגע, מה שיקרה לו שביום הוא כל הזמן יהיה רגוע, כי אתה כל הזמן מוקף באובייקטים דומים סביבך. לכן בשביל לשחק את המשחק, אתה צריך להגיד לא, זה לא דומה, זה אני לא מסתכל על הדברים האלה, אני מתעלם מהדברים האלה, ואז בשביל להירגע ניסה להם להירגע. כי אם בן אדם יביא את עצמו למצב שכשהוא מסתכל על הקיר הוא נרגע, זה יהיה טוב מאוד, הוא לא צריך לשרד להם להירגע, אבל הבשורה רע שהוא תמיד יהיה רגוע. עכשיו, בהנחה שאתה לא תמיד רוצה להיות רגוע מסיבה כלשהי, אז אם אתה תרצה להירגע, ואתה אומר, אין בעיה, אני אסתכל על הקיר, אני ארגע. לא, אני יכול בתוכי, אני יכול גם לצאת להסתכל על הקיר, אני יכול בסך הכל לשאול מה האמת ולהירגע. לא. אם אני שם באמת ואני ארגע, הרוגע יהיה פנימי מדי. אם יהיה פנימי מדי, לא יהיה לי רצונות, אם לא יהיה לי רצונות, אני לא יכול לשחק. ולמה שתרצה לשחק? זו שאלה אחרת. אבל בעיקרון, נגיד שאתה אומר, אני רוצה את החיים האלה מסיבה כלשהי, אז אתה אומר, אם אני ארגיע את עצמי בפנים, ייגמר, אני לא יכול להמשיך את החיים. בבית הכי פנימי, ואם אתה אומר, ואם אני ארגיע את עצמי, זה שאני מסתכל על הקיר, אז גם כן, המשחק די מתבטל, כי אני כל הזמן עם קיר, ואני כל הזמן יהיה רגוע, אני כל הזמן יהפוך את עצמי רגוע, לכן אתה אומר, לא, אני אתעלם מהקיר, אתעלם הפנימי, ואני ארגיע את עצמי לידי השגת מטרה חיצונית. אתה הבנת? מה, אבל מה אתה חושב שהבנת? העיקרון הוא שככל שהפתרון יותר פנימי, כך הוא יותר רחב. ואם אתה תפתור את הבעיה בפנים, היא תשתלט עליך יותר מדי. ולפעמים אתה רוצה לפתור את הבעיה, אבל לא יותר מדי. לדוגמה, נניח נגיד שלך יש חרדת נטישה. שאתה מפחד שהחברה שלך תעזור אותך, נניח. עכשיו אתה יכול לפתור את זה בשורשו. מה זה אומר לפתור את זה בשורשו? להביא את עצמך למצב שלא אכפת לך שהיא תנטוש אותך. כי אתה לא צריך אותה, אבל מה החיסרון? שאם אתה תביא את עצמך למצב שלא אכפת לך שהיא תנטוש אותך, אז גם לא יהיה לך כיף מזה שאתה איתה.